שלום לכולם, אנחנו היום בעוד סרטון בערוץ. היום אני רוצה לדבר על VR, מי שלא יודע מה זה VR, זה virtual reality, זה אומר מציאות מדומה, כל המשקפי מציאות מדומה שיש עכשיו כרגע בשוק וכל אלה. סתם אמרתי שאני רוצה לדבר מה דעתי על איך שהם עכשיו ומה אני חושב שיהיה בעתיד. בעיקרון זה מאוד מאוד מגניב. אני לא ניסיתי, אבל אני מניח שזה כל מי שניסה ואומר, אומר שזה פשוט מאוד מציאותי, גם עם הגרפיקה שהם משחקים בה נראית גרפיקה של משחק, רואים, זה כאילו גרפיקה מאוד של משחק, נגיד הייתי זה מישהו שעשה על משחק אנימציה כזה, שזה ממש רואים את האנימציה, הכל צבעוני וזה, הוא אמר שאתה ממש מרגיש שם, אפילו שהוא יודע שזה לא דומה למציאות, זה לא, אין איזה גרפיקה של מציאות, אבל על המשקפיים זה מאוד מרגיש לו שזה המציאות, בגלל שאני לא יודע איך זה הולך, איך מרגישים שזה ככה, אבל עדיין זה נשמע די מגניב. בעיקרון אין הרבה משחקים עכשיו לדבר הזה, משחקים טובים לפחות, אבל יש כמה נחמדים. יש גם עכשיו למרוצים, יש משחקים שתומכים, משחקים מרוצים שתומכים בזה, שזה די מגניב, אתה שם את זה, אתה לוקח את ההגה, וההגה נראה לי גם קשור לזה, אני לא בטוח, ואיך שהשחקן מזיז את הידיים במשחק זה שאתה מזיז, אם נגיד אתה תופס את ההגה עם שני ידיים, אז הוא גם, אתה רואה במשחק, אם אתה מחזיק ביד אחד, אז הוא גם מחזיק איפה שאתה מחזיק, ככה שזה מאוד מאוד מגניב לפי דעתי, זה מוסיף את המציאותיות. כמובן שכרגע זה רק בשלבים ראשונים הדברים האלה, זה לא משהו שממש מפותח, הם עשו כבר, יש את הבסיס, אבל עדיין זה לא משהו שממש מפותח, אני בטוח שבעתיד זה יהיה הרבה יותר מגניב. אני אגיד מה אני, לא מה שאני חושב, מה שאני פעם ראיתי איזשהו סדרה, ובסדרה היה גם את המציאות מדומה, רק שהפעם זה היה ממש חדש, מה שזה היה עושה זה שהיית שם את זה על הראש, וזה היה, לא יודע אם להגיד מרדים אותך, אבל אתה לא היית יכול לזוז, והיית פשוט נכנס למשחק, והיית זז במשחק בלי לזוז, כי תכלס, התזוזה זה דבר, נראה לי הבעייתי היחידי במציאות הווירטואלית. נכון, יש את השלטים האלה שאתה מרזיק, ואז אתה זז, שזה טוב, אבל בשביל חוויית המציאות המדומה המלאה, הם יצטרכו לוותר על זה ולחשוב על דרך אחרת. אז הדרך הזה שזה סוג של גורם לך לא לזוז, זה כאילו, זה סוג של מצב שינה, ואז נגיד, אתה בתוך המשחק, אתה יכול נגיד ללחוץ על כפתור יציאה, ואז אתה מתעורר. כאילו זה, לא יודע, אני לא יודע, זה, אני לא יודע איך זה עובד, זה היה לי משהו בכלל לא אפשרי, אבל בעתיד הכל יכול לקרות, וזה מה שאני רואה כהדבר האולטימטיבי למשחקי מחשב, שזה יהיה כאילו הטופ של הטופ. אבל גם עכשיו המציאות המדומה היא די מגניבה, זה נראה לי נחמד כזה שיהיה לך בצד, זה לא הדבר המרכזי שאתה שחק בו, זה דבר שאתה מדי פעם ככה תהיה בו ותנסה וזה. אבל נקווה שבעתיד זה יהיה משהו הרבה יותר מפותח, אני מאמין שזה יהיה משהו הרבה יותר מפותח, וכבר לא יהיה מקלדות ועכברים, הכל יהיה דרך מציאות מדומה והולוגרמות באוויר ודברים כאלה, אבל אי אפשר לדעת עוד שזה יקרה. וזה הסרטון של היום על VR, תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם, אנחנו נפגש בפרק הבא, ויאללה ביי.